שישמור אותך הגל ויגשים את משאלתך שתעשי בשבילכן והוא למענך שתגיעי בכל כוכב ותטפסי על כל שלב שתשעני צעידה לנצח שתדע להיות צודק שתדע לראות את האור ולמצוא את האמת בתוך החושק הגדול שתמיד תהיה חזק אל תשחק את המשגל תישאר צעיר לנצח צעדך מעידים שיהיה ביתך יציב מול רוחות השינויים שבליבך תהיה שמחה וישירו את שירך שתשעני צעירה לנצח שישמור כאב ויגשים משלתך שתעשה בשביל אחר ולמענך שתיגע בכל כוכב ותתפס על כל שלב שתשאר צעיר לנצח Elohim, que Efraín Bejim Menashe, quiera Dios bendecir a nuestros hijos como Efraín y Menashe. Yesimej Elohim, que Sara, Rivka, Rachel, Belea, quiera Dios bendecir a nuestras hijas como a las matriarcas de Israel. Sobre ambos, Yevarejeja, Adonai Beishmereja, Yair Adonai Paná, Beleja, Bijuneca, Sa Adonai Paná, Beleja, Beyasembleja, Shalom.